היוש כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. ראש השנה בפתח, וזה הזמן לאחל לכם חג שמח, שתהיה לכם שנה טובה ומתוקה עם מלא קינוחים טעימים. וכמובן, אין חג בלי עוגה חגיגית. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים עוגת דבש רוסית מסורתית שנקראת מדוביק. עוגה ממש ממש נפוצה שמורכבת משכבות של ביסקוויט דבש וקרם שמנת חמוצה שמרככת את השכבות, וזה פשוט תענוג בפה. היא נראית סופר מסובכת, אבל אתם לא מבינים כמה היא פשוטה כשעוקבים אחר ההוראות. בקיצור, היא גם יפה, גם טעימה, ואני משאירה לכם את הגרסה פרווה בתיבת המידע. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקר הנמיס 150 גרם חמאה, חצי כוס סוכר, שליש כוס דבש, ונמיס במיקרו כדקה וחצי. נערבב לאיחוד. נוסיף כפית תמצית וניל וכפית סודה לשתייה ונערבב. נוסיף בהדרגה 3 ביצים אחת אחרי השנייה. ונערבב עד לקבלת תערובת אחידה. נעביר את התערובת לקערת המיקסר עם וב גיטרה ונוסיף 5 כוסות קמח. נערבל את התערובת עד לקבלת בצק נוח. אתם רואים? זה המרקם. נגלגל את הבצק לנחש ארוך ונחתוך ל10 חלקים שווים. ניקח כל חלק ונרדד אותו על גבי נייר רפייה. שימו לב שהבצק צריך להיות דק. נקרוץ עיגול בקוטר 20, אפשר להשתמש גם במכסה של סיר ג'חנון כמו שאני השתמשתי, או בסיר או כל דבר אחר. נכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות 6 דקות בדיוק. לטופ של העוגה אני מרדדת את העיגול האחרון ואני משתמשת בשבלונה שיצרתי מנייר לצורת כוורת דבורים. ובעזרת פלטה מדורגת אני עוברת על הקווים בזהירות, אני לא רוצה לחתוך עד הסוף, אני רק רוצה לסמן את הקווים של הכוורת. ושוב מכניסה לתנור כ-6 דקות, כך אני עושה עם כל העיגולים. כשהעיגולים יוצאים מהתנור, אני קורצת עיגול בקוטר 18. אם תשימו לב, הבצק קצת מתעוות באפייה, ולכן אני מעדיפה לקרוץ לאחר האפייה. מה שיבטיח לי הוא גם מדויקת. ובעזרת סכין, אני חותכת חתיכה קטנה מהטופ, ככה שתהיה לי דוגמה מגניבה. והנה כל החלקים השווים. נעבור להכנת הקרם, 400 גרם שמנת חמוצה ו4 כפות אבקת סוכר, ואני מוסיפה כפית מחית או תמצית וניל. מערבבים היטב לתערובת אחידה. בקערת המיקסר מקציפים 250 מיל שמנת מתוקה עם 2 כפות פודינג וניל לתערובת יציבה, מעבירים את הקצפת לתוך השמנת חמוצה ומערבבים בעזרת מטריפה עד לקבלת תערובת אחידה ויציבה. נעבור להרכבה, נניח את אחד העיגולים, נשים מעל מעט מהקרם ונמרח בעזרת פלטה מדורגת. אני חוזרת על הפעולה עם כל העיגולים ועם כל הקרם. נניח מעל את הטופ המושלם שלנו ונצפה את כל העוגה מסביב בשאריות הקרם. אני משתמשת בפלטה מדורגת שמחליקה לי את העוגה בקלות. ולסיום נמלא את החור שלנו בדבש. וטאדאם! קבלו את העוגה ההורסת והחגיגית הזאת. תראו, תראו איזה יופי היא נראית מבפנים. אימאלה ואבאלה, כמה יופי. טוב, אז העוגה הזאת מגיעה עם הוראות הפעלה. היא צריכה להיות לפחות 24 שעות במקרר, כדי ששכבות הביסקוויט יספחו ככה את כל הנוזלים של הקרם, ואז היא הופכת להיות רכה ואלוהית. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה חשבתם על העוגה, ואיזה קינוח אתם אוהבים לאכול בערב החג. ונעבור למבחן הטעימה. Why?